יסוד. מה את עושה? אני מצלמת אותנו. לא. לא, אם זה ככה... היום יום הולדת, היום יום הולדת. זה סבתא זקנה. לא, היום יום הולדת לסבתא הכי טובה בעולם. היום יום הולדת, היום יום יום הולדת הולדת. לסבתא זקנה ומכוערת. לא, יפה, יפה. חג לה שמח וזר לה זה. פורח, היום יום הולדת מכוערת. לא! סבתא יפה, חכמה. הלוואי כולם יהיו כמו סבתא שלי. אוי, כואב לי.